זה מרגיש כמו הפעם המיליון, חוזר אליך עם פנים בקרקע. שוב אומר את אותן המילים, מתנצל את אותם השבילים. איך נפלתי פעם אחר פעם, איך אכזבתי אותך בגדול. הבטחות ומילים שאמרתי, היו כרשומות על החול. והאשמתי את כל העולם, תירוצים הסברים יש כמו ים. האמנתי לעצמי וקיוויתי בליבי שתסלח. ידעתי שאני אצטרך את הערכה הזאת מתישהו. ידעת שאני אקפוץ על ברזל חלוד, אה? אם הייתי יודע שזה חלוד, אז הייתי מארגן לך חיסון טטנוס. כבר התחסנתי בפעם האחרונה שזה קרה לי, אז... הוא לא עונה? כאילו... סבבה, שיחס, אבל כאילו, למה להיעלם? טוב, זה אולי ישרוף קצת. איי! אמרתי לך. איי, צדקת. איפה אתה יודע לכבוש בכלל? יודע. רואים שאתה עושה את זה מקצועי. זאת אמא שלי. אוקיי. תודה. כיף. איתמר מר. נעימה, מה חדש? הכל בסדר. קיבלתי בעבודה עכשיו פרויקט חדש לנהל, אז אני קצת בלחץ, אבל אני מניחה ובצדק שזה לא ממש מעניין אותך. תיארתי לעצמי. נו, איך שם? נהנים? אני יודע, צפים אפרסקים בעיקר. קצת שמירו בלילה, לא זה משהו מעניין קרה בינתיים, אבל... תגיד, מה עם הגמרא, עם השיעור הזה שסיפרת לי עליו? כן, סבבה. דווקא למדנו סוגיה מעניינת לאחרונה. את האמת יכול להיות נחמד, כאילו, אם את רוצה... אתה מציע ללמוד איתי? בא לך? אני אשמח, מה זאת אומרת? על איזה סוגיה אנחנו מדברים? זו סוגיה שנקראת אביד איניש דינא לנפשי, מכירה? אביד איניש דינא לנפשי, עושה אדם דין לעצמו. בדיוק, אז למדנו את הקטע הזה שהיה מקרה שהיה בור לשני שותפים, שכל אחד יכול לשאוב מים ביום שלו. ואז אחד השותפים שאב מים ביום שלו, והשני נתן לו מכות במעדר. בדיוק, אז בעצם הוא למעשה החליט לעצמו איך להתמודד עם הגזילה. בקיצור... כששאלו את רב נחמן מה הוא אומר, אז הוא אמר הוא אמר שהיה מותר לשותף להרביץ אפילו לגזלן. כי הרי אביד איניש דינא לנפשי. ופה אגב כולם מסכימים שזה מותר כי זה מקום של הפסד. זה אומר שאם הוא היה הולך לתבוע אותו בבית דין, בינתיים המים היו נעלמים, אז בעצם אין לו זמן ללכת לבית דין. בדיוק. אבל מה קורה במקרה שאין הפסד? זהו,
לשם עדיין לא הגענו. כבר האמנתי שלא יבואו יותר. מה נראה לך, שנמאס להם להרוס לנו את החיים? היו עליי להצתות גם במשק של אחיעזר, ארטוב וצוקר. עבדו קשה. אבל איפה? פח בנזין, שברי זכוכיות, אין כלום. אין, הם עבדו נקי הפעם. אבל אל תדאג, מצאתי את העקבות מהכיוון שממנו הם הגיעו. הם עברו דרך המטה שלכם. אני אלך לכיוון הזה ואני אראה מה אני אמצא. אני לא יודע איך אתם חיים בלחץ הזה. אבא שלי מנתח לב בבלינסון, ועדיין נראה לי שהחיים שלו יותר רגועים מהחיים שלכם. כן. גם אני חושבת כך. אני לא עוזב את האדמה הזאת. 30 שנה אנחנו מנסים, שמוליק. אפשר לתת למישהו אחר גם לנסות. כן, נכון, כי חקלאות זה מקצוע העתיד. בטח יש איזה 200 נערים שרק מחכים שיהיה להם משק משלהם, שיוכלו לשווק אפרסקים בכל הארץ במחירים של הפסד. שמוליק. מה שהולך היום זה צימרים. אתם יכולים לבנות פה אחלה מתחם. תקראו לו סוויטת תנאים, נופש כפרי בין האפרסקים. תשימו ג'קוזי פה בחוץ, וקפיטריות, וספה. או שלא, כאילו, אפשר גם שלא. הדור שלכם פשוט לא מבין מה זה עבודת כפיים. קשה לו. אל תיקח אותו ללב. זה בסדר. תגידי, אמא, נגיד נגנב למישהו, משהו, והוא יודע מי הגנב, הוא יכול להיכנס לבית של הגנב כדי לקחת אותו בחזרה? כי כאילו הרי אבי דין יש דין לנפשי. זאת שאלה מאוד ספציפית. ומה התשובה? קודם כל, תמרי, המצב מאוד מתוח כרגע, ואתה יודע את זה. אז אם מישהו מתגנב לבית שהוא לא שלו, זה עלול חס וחלילה להיגמר באסון. כך שזה לא נשמע לי רעיון טוב. אוקיי, אבל כאילו לצורך הדיון התיאורטי. בטוח הגמרא מדברת על זה. את האמת, יש לי פה את הגמרא, אפילו שמתי סימניה איפה שעצרנו רגע. בואו נראה. זה היה פה... הנה, מצאתי. אז ככה, בן בגבג אומר, אל תיכנס לחצר חברך ליטול את שלך שלא ברשות, שמא תראה עליו כגנב, אלא שבור את שיניו ואמור לו שלי אני נוטל. מעניין. ואם אני מבין נכון, כאילו בן בגבג אומר שמותר להיכנס ולקחת בכוח, אבל אסור לעשות את זה בגניבה. בדיוק. זאת סוגיה מרתקת, ואתה שולט בחומר יפה מאוד, באמת. טוב, איתמרי קוראים לי, כי אני צריכה להיכנס לישיבה. נמשיך אולי ללמוד את זה בבית כשתחזור? אני אשמח. גם אני. טוב, ממי, אני חייבת לרוץ. אז בלי שטויות, אבל איתמרי, טוב? ביי, מתוק. ביי. מה חשבת? שאני לא יודע שפרץ על הבית שלי כמו גנב, אה? אתה חוסם אותי, תן לי בבקשה לעבור. תגיד לי, אתה מכיר את המושג שטח פרטי? ילד! תן לי פה בבקשה. קודם שובר לי את הטנדר, אחר כך פורץ אליי הביתה. זה פלילי, אתה יודע? איפה שמת את הקורקינט? תגיד לי! ומה עם הצתות שאתה עשית? אסף סיפר לי, חבר שלי, הוא ראה אותך הולך בלילה עם ג'ריקן של בנזין. מה? כשהלכתי לשים דלק בגנרטור? תלך מפה בבקשה. מה זה הצעקות האלה? מימון, מה קורה כאן? הדגנרט הזה פרץ אליי הביתה. אני בטוחה שזאת בסך הכל אי-הבנה. קודם הוא שבר לי את הטנדר, ועכשיו פורץ אליי הביתה. איך הוא ייכנס אליך הביתה? יקפוץ מעל הגדר? זה בדיוק מה שהוא עשה. הילדים הארורים האלה חושבים שמותר להם לעשות הכל. תקשיב לי טוב, ילד. אני אמצא את הקורקינט הזה, לא משנה איפה שהחבאת אותו. והוא יישאר אצלי עד שאתה תשלם לי עד האגורה האחרונה על המראה. זה הבנת? טוב, אני עושה לזה סוף. אני מתקשר לרב רפאל, נעשה דין תורה על הכל, ונסיים עם הסיפור הזה. סוף סוף יעשה צדק. עכשיו עזוב אותו בבקשה. לא גמרתי איתך.
נצטרך לדבר על מה שמימון דיבר עליו. אני מבין. לא עכשיו, נשב כמו שצריך. הלחיץ אותך מימון, אה? לא נורא. זה לא נעים. זה לא זה. כאילו, לא רק זה, כאילו, זה גם זה. מה קרה? אתמול אסף החליט לחתוך. באמת לא הבנתי איפה היה כל היום. והעניין הוא שהוא לא עונה לי. כאילו, הטלפון שלו סגור. אולי נגמרה לו הסוללה? אסף לא נגמר סוללה. כאילו, הוא לא יכול בלי הטלפון שלו. גם אם נגמר סוללה, הוא היה מגיע הביתה והיה מתאים את זה, והוא היה עונה לי. אז מה אתה אומר? יכול להיות שזה כלום, אבל... תגיד רגע, יש מצב שיש פה טרמפיאדה או תחנת אוטובוס במושב? ברור. בטוח שהוא היה פה? אין דרך אחרת לצאת מכאן. זה שמוליק. היי, שמוליק, מה קורה? נו, מצאתם אותו? הוא לא כאן. בעיה. אגב, אריק מצא פרצה חדשה בגדר, וכשהוא המשיך עם העקבות לכיוון הוואדי, הוא מצא ג'ריקן עם שאריות בנזין. אמרתי לך שזה לא אנחנו? למה אתה מספר לנו את זה, אבל שמוליק? סתם, שתהיו ערניים. הם אוהבים לחזור למנה שנייה המנובלים. אני יודע גם למימון שיזהר. סבבה. טוב, תעדכנו כשמצאתם את אסף. זה כבר מתחיל להיות מדאיג. טוב, ביי שמוליק. ביי. יצאתי את זה שם. זה שלו. אבל הוא לא מעשן, אז בטח לא שלו. הוא היה פה. הוא היה פה. פה. תפסתי אתכם בנדיטים. רגע, יש איזה דרך למצוא את הצפון לפי הכוכבים. צריך לחפש דובה הגדולה או הקטנה, דובה הגדולה או הקטנה. את הגדולה. הגדולה שנמצאת... הנה. לא. לא. הכל פה נראה אותו דבר, אוף. יותר כוכבים מהאפרסקים. למה אני לא יכול להקשיב למשהו אף פעם עד הסוף?
הצילו! מישהו, אני כאן! הצילו! אני כאן! זה מרגיש כמו הפעם המיליון, חוזר אליך עם פנים בקרקע. שוב אומר את אותן המילים, מתנצל את אותם השבילים. איך נפלתי פעם אחר פעם, איך אכזבתי אותך בגדול. הבטחות ומילים שאמרתי, היו כרשומות על החול. והאשמתי את כל העולם, תירוצים הסברים יש כמו ים. האמנתי לעצמי וקיוויתי בליבי שתסלח. כי אני רק בן אדם, אני טועה פה ושם, מבקש שתבין, חדרי לב תבחין, שתזכור גם באין שערה, שאני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר מתחיל מחדש, רק בן אדם. זה מרגיש אין כבר דרך חזרה, צלקות גדולות שלא יגלידו. יש מילים שאינן נמחקות, כאלף ואחד עדים יעידו שנפלתי פעם אחר פעם, שאכזבתי אותך ביותר. אבל גם אם תפנה לי את העורף, לעצמי אני לא מוותר. לא אשים עוד את כל העולם, אם אפול תוך דקות אני קם. מאמין שוב בעצמי, מקווה בכל ליבי שתסלח. כי אני רק בן אדם, אני טועה פה ושם, מבקש שתבין, חדרי לב תבחין, שתזכור גם באין שערה, שאני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר מתחיל מחדש, רק בן אדם. כי אני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר מתחיל מחדש, רק בן אדם. ובתחום האפקטים האיפור הזה, צריך לדעת ולהתמצא בכל מיני חומרים שקיימים בשוק בשביל ליצור את מה שרוצים שיהיה בסוף. 39 שנה אני עובד בקולנוע, ו-35 אני מחכה לצילומים. אומרים שאסור לסמוך על הנס, אבל צריך להתחשב בו. אז ככה אני נכנס להפקות של סולמות. אני הגעתי מתוך תפילה ובאמת יראת כבוד, ואמרתי, איך נעשה את זה? אני לא יודע. קצת על סולמות וקצת על הדבר הנפלא הזה שקורה פה, שסולמות עושים, זה להצליח להבין את השפה שהילדים והנוער מדברים היום. אנחנו אומרים שהעם ישראל הוא עם הספר ועם הסיפורים, וכל הזמן המסרים שלנו עוברים על ידי סיפורים מדור לדור.
חצי מהתנ"ך, אם לא יותר, הוא רק סיפורים. הגמרא מפוצצת בסיפורים. ואיפשהו בדור שלנו, הסיפור עבר צורה, מדרך המדיה. ככה מספרים סיפור היום.